מי? אז למה הוא לא יורד? כאילו זה מצולם. שמואל, זה מחייב. אחרת אני שם ביוטיוב רק את העלייה. זה יותר קשה. פה מתחילים. אה? לא, זה נתיב שרוצים. לפי הלבוש באופניים, הוא נראה לי שזה נתיב שלו. אני מילא לא יורד, אז לא יכול להאשים אותי, אתה... תמיר קצת יותר. אנחנו בסרטים, תאמין לי. כמה אתה עושה בראש? כמה אתה עושה בראש? שמואל! אתה... אני יכול לקבל את המשקפיים אם קורה לך משהו? משקפיים לא שווים כלום, אבל... מה עם האופניים? למי להוריש? רגע, אנחנו מתקדמים. לא, רגע. פה יותר טוב. כן, חתכנו מפה. שיהיה יותר מפה. רצינו מפה את המוח שלנו. איך תשבי? איך פה ועצרה? לקראת שנה... שמואל! אנחנו מבזבזים פה פיליפ. אנחנו מבזבזים עליך פיליפ. דקה ו40 כבר, ועוד לא עשית כלום. זה לא... זה... תגיד מתי מצלם. עוד מורים, ועוד מורים, יאללה, יאללה, יאללה. רגע, חבר'ה, בלי לחץ. 2 דקות ועוד לא עשית כלום. רגע, כל היום תכנונים זה לוקח זמן. אתה יכול להתחרט, לא... למה? בסדר. לא קרה כלום. הגעת למקום טוב. כל הכבוד. שמולי, כל הכבוד. לא, חבל שחרור פה לא עצור. כל הכבוד. וואי. אתם רואים חבר'ה? ככה לא לעשות. יאללה, מה בתור? אני אבא בתור. נו יאללה. כן, רגע, הוא הצחיק אותי. מה? הוא פעם ראשונה עושה את זה, מה הוא לא טוב? מה, לא טוב? לא טוב? מקום טוב, לא? מצוין, תתחילות. גולי, היית יותר מדי עם התחת לחור. לא, בכוונה, שיפוע חזק. יותר מדי. לא, שיפוע חזק מאוד. כן? למה אם לא אתה עף קדימה? זה לא כמו שזה נראה מלמטה. אני בטוח. אין, אם אתה לא שם את התחת למטה, אתה עף פשוט קדימה, מתגלגל. כן. למה לא התגלגלתי? בגלל זה. אתה רואה? בדיוק. פה סתם, הבום הזה פה סתם, לחצתי על הברקסים סתם. יפה. כל הכבוד. ברוגע.